הכרתי, ואז גיליתי שחנוך לוין הוא מדבר קצת פולנית, קצת יידיש. לא רק השמות, לא רק זה, הניואנסים, הכל זה בא משפות אחרות, משפות, כן, מהכפר, מהבית שלו כנראה. אני מתרגמת עכשיו שירה מימי ביניים, ואני מגלה שיש הרבה שם שאף אחד לא יודע. ספרי לנו מה, למשל. ספרי, לא רק יהודה לוי. אני אקח את יהודה לוי. אני הכרתי את יהודה לוי ביידיש. אני יכולה לצטט שירים שלו ביידיש. אז שבאתי לעברית, ואני מסתכלת על זה בעברית, במקור, אני צריכה לתרגם את זה לאנגלית. זה עבר לי דרך שפה אחרת, זה משהו אחר לגמרי. ביאליק, נדמה לי, תרגמת את... ביאליק תרגמת. תרגם מיידיש מרוסית, הוא תרגם את איש למנשה, הוא תרגם מרוסית, או מ... ביאליק תרגם את יהודה לוי גם, וזה ככה... מייטוס תרגם את... מייטוס תרגם את בודלר מיידיש. איך כן, אני אראה לך את הספר. לא, לא, יש כזה, למשל, חופר גסנה... זה מה שכתוב בספר, אני אראה לך. חופר לוסט מנגן הויס, חופ דמיים זכרו גגבים, טרוג מרים צומותר שויס. זה שיר הים. אז זה מצלצל מאוד יפה בעידים. באנגלית זה לא כל כך מתחרז, אין חרוזים באנגלית, אז זה קשה לי מאוד לתרגם. אבל... באנגלית בכלל צריכים לוותר על חלוזים. את השירים שלך את כותבת בעברית או באנגלית? באנגלית וביידיש. ובעברית את לא כותבת? וקצת, עכשיו אני כותבת בעברית. אני חיה בעברית, אבל לימדתי 60 שנה ספרות אנגלית, שירה אנגלית. כל הדיאלוג שלי זה באנגלית. אז אני, זה היה לי מאוד קשה לצאת מזה, לצאת לשפה אחרת. אבל זה קורה, לאט לאט. אני מאוד מברכת אותך שאת יכולה. לברכה, כן. כן, ספר ואחר כך תביא לברכה. זה סיפור משעשע, אני מתרגם גם משוודית, זאת אומרת, נורווגית משוודית, שפות אחרות. איזה אות אתה הולך לקבל שם? תרגמתי את סטרינברג ותרגמתי את מדמואזל ז'ולי. אגב, אין מחזה שנקרא האלמה יוליה, שמישהו מכם מכיר, לא קיים דבר כזה. האלמה יוליה זה פשוט תרגום קלוקל מרוסית. של השם, של שם המחזה. המחזה במקור מדמוזל ז'ולי, פרקן ז'ולי. בקיצור, בקיצור, נשמע הרבה יותר סקסי. יש שם איזה סיפור שהגיבור ז'אן מספר שהגיבור בא מבית מאוד מאוד עני, הוא נכנס, הוא נפולש לתוך גן מאוד מאוד יפה, הוא רואה ביטן טורקי יפהפה, אלגנטי מאוד, נפלא וכולי וכולי, וכל מיני אדונים וגבירות נכנסים, הוא לא ראה דבר כזה מימיו, וזה מאוד מצא חן בעיניו. הוא נכנס פנימה, ולפתע מישהו רואה אותו, ומרוב בהלה, כדי להסתיר את עצמו, הוא קפץ פנימה, וזכה לצד השני, וחלה כמה ימים. ואני לא הבנתי, מה זה? מה זה ביטן טורקי קפץ פנימה, חלה כמה ימים, וכל... עד שהתייעצתי עם שוודי אותנטי, שזה ידידי פרופסור פרדי רוקם, הוא אומר לי, ביטן טורקי זה פשוט בית שימוש. והוא קפץ, אתם תראים את עצמכם לאן הוא קפץ. כן, ברכה, נשמע.